על הבנה. עכשיו אנחנו מנסים לחקור מה גורם לה לרצות להבין. נכון? עכשיו היא טענה ואמרה שהיא כבר לא מחפשת הערה, היא מחפשת רק להבין. עכשיו הרעיון הוא שלא משנה מה תגדירי, מה את מחפשת, אם את מחפשת משהו, זה עדיין אותו דבר. יש אחד שקורא לחיפוש הערה, אחד קורא לזה הבנה, אחד קורא לזה אמת, אחד קורא לזה אני מחפש להיות שלם עם עצמי, לא משנה מה, כל אחד מגדיר את זה אחרת, אבל בסוף אתה מחפש משהו. עכשיו השאלה נשאלת היא, מה השאלה שעצרנו? למה את רוצה להבין? למה היא רוצה להבין? ושם אמרת, לא יודעת למה אני רוצה להבין. עכשיו, בוא ננסה, מה אנחנו בודקים? אנחנו בודקים למה היא רוצה להבין. עכשיו, במקום לבדוק למה היא רוצה להבין, בוא ננסה רק להבין מה זה אומר לרצות להבין. אתה יודע, לא למה אני רוצה להבין, מה זה אומר לרצות להבין. לא מה היה לפני, מה זה רוצה להבין. לא מי עשה את השולחן, מה זה שולחן. בסדר? יפה, עכשיו, אני רוצה להבין פירושו, אני ישות קיימת, חובה, שחסרה לי הבנה. אני רוצה להבין פירושו, אני חווה חיסרון, של מה? של הבנה. נכון? זה הפירוש, אני רוצה להבין. זאת אומרת, שמה מניע, לא, מה, לא למה את רוצה, כאילו מה מניע את הרצון להבין? חוויית החיסרון של ההבנה. נראית, אם הייתה חובה שחסר לילדים, אתה אומר, אני רוצה ילדים, חסר לי זה, רוצה זה, חסר לי הערה, אני רוצה הערה, חסר לי הבנה, אני רוצה הבנה. הבנו, זאת אומרת, היא רוצה להבין כי היא חובה שחסרה לה הבנה. היא מרגישה שיש משהו שהיא לא מבינה אותו. לדוגמה, לדוגמה, נגיד היא הולכת ברחוב, היא רואה עלה נופל. היא חובה. כשהיא רואה את העלה נופל, היא חובה שהיא לא מבינה למה העלה נופל. אז היא חובה חיסרון, אומרת, אתה לא מבינה למה העלה נופל? עכשיו, ברגע שהיא אומרת, אני לא מבינה למה העלה נופל, בעצם מה זה גורם? שהיא חובה חוסר. היא חובה חוסר הבנה. נכון? עכשיו, אם כשהעלה נופל, לא היית רואה שהוא נופל, או לא היית יודעת שהוא נופל, או... לא הייתה צץ על השאלה למה הוא נופל, למה הוא פה, למה הוא לא נופל, גם אם הוא לא נופל, למה הוא לא נופל, למה הוא פה, למה אני חיה, למה אני קיימת, כל השאלה הזו, אבל אני לא דווקא נופל. ולמה כאן הבוקר, למה אני חי? אם יש לך שאלה, השאלות שבך, הן בעצם גורמות לך לחוויה של חוסר הבנה, ולמה חווה, חסר לי משהו, חסר לי הבנה. זאת אומרת, שהשאלות הנסתרות, שאמרת שאין לי שום שאלה. אין לי שום שאלה, ואני קודם כל לראות חובה שאני רוצה הבנה. אם אני ממש חובה שאני רוצה הבנה, זאת אומרת שאני ממש חובה שאני לא מבינה. מה אני לא מבינה? הרבה דברים אני לא מבינה. אני לא מבינה למה אני נשואה, אני לא מבינה למה אני לא גרושה, ואם הייתי גרושה, אני לא מבינה למה אני לא נשואה. אני לא מבינה למה אני לא גם וגם, לא מבינה הרבה דברים. לא מבינה למה אני פה, לא מבינה למה אני הולכת, לא מבינה. עכשיו, זה שאת לא מבינה זה גם לא הבעיה, הבעיה שאת גם רוצה להבין. אני לא מבינה, אני רוצה... אז אני, כשמישהו אומר אני לא מבין, הוא בעצם אומר אני חסר את ההבנה. אני רוצה להבין. אם אני חסר את ההבנה, במילה, אני רוצה להבין, רוצה להגיע להבנה. יפה, עכשיו, אז מה אמרנו? הרצון להבין נובע מכך שאתה חווה חוסר הבנה. נכון? עכשיו השאלה היא... סליחה, השאלות כן. האלה שאמרת שאני... כאילו כל מה שואלת אותם, ואין לי תשובה עליהם, הם בדעת מודע? אמרת שכאילו כל מה שאלות... מאוד פשוט, אם את מודעת לשאלות האלה, אז הם במודע, ואם את לא מודע, אתם בדעת מודע. וגם אם הייתם... יש תמיד שאלות. אצלך, כרגע, לא יודע, יש תמיד, זה כבר... כרגע יש לך שאלות, ובגלל שיש לך שאלות בתוכך... שאני לא מודעת להם? לא, שאת מודעת להם באופן חלקי, אם לא היית מודעת להם בכלל, זה לא היה מעניין אותך. לא, את מודעת להם באופן חלקי, כמו כואב לך משהו בגוף ואתה לא יודע מה, אתה לוקח כדור. אתה לא יודע מה כואב, אבל אתה יודע שכואב, אתה לא יודע מה בדיוק. אתה הולך לרופא ואומר לו, תקשיב, דוקטור, אני צריך תרופה, אומר לך למה? אתה אומר לו, לא יודע, גוף שלי כואב. אני אומר לך, בוא נבדוק מה כואב. אותו דבר, אתה אומר לדוקטור, אני רוצה הבנה. למה? יש משהו שלא מבין, בוא נבדוק מה אתה לא מבין. הבנת עכשיו, שתביני, זה אפילו הדברים הקטנים, נגיד שעוקץ אותך יתוש. שואלת, למה הוא עקץ אותי? אפילו השאלה הזאת, מה היא בעצם? חוסר הבנה. למה עקץ אותי יתוש? חוסר הבנה.
אפילו נגיד מישהו נתן לך מתנה. למה נתן לי מתנה? למה זה מגיע לי? עוד פעם חוסר הבנה. אז יש לך שאלות בחיים או שאין לך? אני לא שואלת את השאלות. לא, אבל הן קיימות. אם עכשיו בוקץ אותך, אתה שואל לך שאלה למה הקץ אותך? אבל לא קופץ לך השאלה, למה הוא הקץ אותי? אין לך את השאלה, כאילו, לא אכפת לך. איך הקץ, לא הקץ, אפילו לא יודעת שיש ויתוש. לא יודעת. אני חושבת שזה מה... בוא אני אחדד יותר מזה, בוא נניח שהוקץ אותה יתוש, היא לא שואלת למה הקץ היתוש. אם היא יודעת שהקץ אותה יתוש, איך אפשר לדעת שהקץ אותך יתוש? כי שאלת, אך, מה הקץ אותי? אומרת, אני רוצה להבין מה הקץ אותי. נגיד שעכשיו עוקץ אותך, עוקץ אותך משהו. איך היא עצמה היא בעצם הרעה לשאלה? נגיד שעוקץ אותך, נכון, נגיד שעוקץ אותך משהו. את מנסה לבדוק מה עוקץ אותך? למה? עכשיו, עכשיו, להגיד אני רוצה להבין מה עקץ אותי, מה עקץ אותי? יתוש. אז אני רוצה להבין מה זה יתוש. מבינה? כל רצון, אם את יודעת משהו, את יודעת איפה את גרה. איך את יודעת? כשאת הולכת ברחוב, את אומרת לצלך, רגע, זה הבית שלי או זה הבית שלי? אה, פה. זאת אומרת, יש לך שאלות. לא, רגע, יתוש, אני יודעת ש... אני יודעת מה זה יתוש כבר בראש. מה זה יתוש? זה חיה כזאת. מה זה חיה? ומה זה חיה? אז זהו. זה מה שאני יודעת, אני לא יודעת יותר מזה. יפה, אבל הרעיון הוא, זה בדיוק, זה בדיוק העניין. יש דברים שאת חושבת שאת לא יודעת. את יודעת הכל, את אלוהים. כל דבר שאת חושבת שאת לא יודעת, אם בחוויה שלך, תראי, את סופרמן. חשבתי שתגידי שאת לא יודעת. תבין, על החסרונות, אני לא סופרמן. לא, אבל... אולי סופרמן ואת רק בשליטה. בשליטה. אני אסביר עוד פעם. תראי, כל דבר... שאת לא יודעת, יוצר אצלך חוויה של חיסרון של ידיעה. אם את הולכת ברחוב, ואת לא שומעת אנשים, ואת שומעת אנשים מדברים בסינית, ואומרת, מה הם דיברו? מה הם דיברו? השאלה הזאת, מה הם דיברו, יוצרת אצלך חוויה, אני לא יודעת משהו. עכשיו, אם נגיד את הולכת ברחוב, ואף אחד לא מדבר, את לא אומרת מה הם דיברו, כי אף אחד לא דיבר. עכשיו, אם כשאתה הולך ברחוב, אנשים מדברים בסינית, מבחינתך זה כאילו הם לא דיברו, אז אתה גם לא שואל מה הם דיברו, נכון? אם, אבל זה כבר עניין אחר, באתי להגיד, אם מבחינתך גם מה שישנו נראה לך איננו, זה נראה שווה, זאת השאלה. אולי יש לך שאלה אחרת, למה איננו? אולי ישנו ואני לא יודע שישנו, אולי מישהו מדבר ואני לא שומע. לא, אבל אם שניהם בעוד... כי אם אתה חירש נגיד, אתה גם שואל מה הם מדברים, למרות שאתה לא שומע מה מדברים. אתה אומר, אפילו שאתה לא רואה שהם מדברים, אתה אומר, אולי מדברים, אני לא יודע. זה לא מספיק שווה. לא, לא, אמרתי, אם אין הבדל במדברים, לא מדברים. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, הרצון שלך להבנה נובע מכך שאת חובה חוסר הבנה. רגע, סליחה, שאתה אמרנו לשאול כל מיני שאלות, אז כאילו, כל מה שאני שואלת שאלה, אז אני עוד פעם חוסר הבנה, אני לא יודעת. לשאלות שאני שואלת, אין לי תשובה עליהן. בואי נתקדם, עזבי יפי, בואי נתקדם. בואי נתקדם שנייה, בואי נתקדם שנייה, בסדר? בואי ננסה... רגע, זה לא הייתה שאלה ש... רגע, אנחנו עכשיו מנסים להבין דבר כלשהו. בואי נצמד אליו, בסדר? אנחנו כרגע מנסים להבין מאיפה נובע הרצון להבין. בסדר? הרצון להבין נובע מכך שאת חווה חוסר הבנה. אני חובה שאני לא מבינה דברים מסוימים, ולכן אני רוצה להבין. עצם זה שהיא ההבנה של משהו לא... רגע. אז רגע, מה הבנת? שבגלל שיש לי חוסר של הבנה, אני רוצה להבין. יפה, זאת אומרת, מבחינתך יכול להיות, שאת גם בכלל לא רוצה להבין, את רק רוצה למלא את החיסרון. זאת אומרת, לא אכפת לך, אם לא תביני שום דבר, זה גם בסדר. אבל את לא מסוגלת להיות בחוויה של אני לא מבינה. ולכן את רוצה למלא את ההבנה. הבנו? עכשיו אנחנו הולכים עוד צעד אחד אחורה. ממה נובע זה שהיא חובה שחסר לה הבנה? אמרנו, בזה שיש לה שאלה, תראו, עושה כלום. אם היא לא הייתה חובה שחסרה לה הבנה,
היא לא הייתה יכולה לרצות להבין. למרות שזה לא מחויב. כי אולי היא יכולה לרצות בלי שיהיה חסר לה. אבל מצד השכל, אנחנו בשכל עכשיו, כדי שאני ארצה משהו, אני צריך לחוות שהוא חסר לי. מצד השכל. כן. עכשיו, בוא נמשיך בשכל. בשכל, אז מה אמרנו? אמרנו, רוצה להבין, זה תלוי ב, מרגיש לא מבין. אם נוריד את המרגיש לא מבין, אז אי אפשר לרצות להבין. נכון? זאת אומרת, אני רוצה להבין, כי אני חובה שאני לא מבינה. עכשיו בוא נבדוק. הרצות להבין, הוא מדבר על המרגיש. הוא בא בו, הוא בו זמנית. ברגע שאתה אומר, אני לא מבין, פירושו אני חסר הבנה. אותו דבר. פירושו אני רוצה להבין. להגיד, אני לא מבינה משהו, פירושו אני רוצה להבין אותו. להגיד, אני לא, פירושו יש לי חיסרון. זאת אומרת, אני לא שם, פירושו חסר לי, אני חובה שיש בי חיסרון שאני לא שם. כאילו, אני חסרה את שם. דוגמה, את בים עכשיו? לא. איך את יודעת שאת לא בים? כי חסר לך את הטמפרטורה, חסר לך את הגלים, חסר לך את זה, חסר לך את זה, חסר לך את זה. אז את לא בים. אומרת שמישהו אומר, אני לא בים, הוא בעצם אומר, תראה, חסר לי את הצורה של הים, את הריח של הים, חסר לי. אז אם את אומר, אני לא משהו, פירושו שזה חסר לי. כי אם זה לא היה חסר לי, אם לא היה חסר פה את הים, אז הייתי בים. זאת אומרת, להגיד, אני לא בים, פירושו אני חסרה את הים. עכשיו, אם מישהו אומר, אני לא מבין משהו, הוא בעצם אומר, חסרה לי ההבנה. עכשיו, במה תלוי? עכשיו, מה עשינו? אמרנו, אני רוצה להבין, נובע מחסרה לי הבנה. עכשיו, השאלה המתבקשת היא, מה זה חסרה לי הבנה? כאילו, במה זה תלוי? חסרה לי הבנה, זה במה תלוי. אמרנו, רוצה להבין כי חסרה לי הבנה. ולמה חסרה לי הבנה? אז בואו נבדוק, סתכלו, סתכלו, כן, בדיוק. עכשיו, למה חסרה לי הבנה? אז מהו הדבר שאם לא, מה אמרנו? אם לא הייתה לי, אם לא הייתה חסרה לי הבנה, לא הייתי רוצה להבין. אם לא היה חסר לי להבין, אם לא הייתי חובה שיש משהו שאני לא מבינה, אז לא הייתי רוצה להבין. יפה. עכשיו השאלה היא, למה אני חובה שיש משהו שאני לא מבינה? למה אני חובה את זה? למה אני חובה? או במילים אחרות, למה אני חובה שאני לא סופרמן? כי כל דבר, כי נגיד שתביני הכל, אז את תרצי למלא את מה שאת לא. כאילו כל דבר שחסר לי, למה אני חובה שחסר לי? כל דבר שאני לא, מי אמר שאני לא? עכשיו שנייה, עכשיו בוא נלך לנושא ההבנה. את הבנת אתכם? מה הבנת? אני רוצה להבין בגלל שאני חסרת הבנה. שיש לי חיסרון של הבנה. בגלל שאני חובה שחסר לי הבנה. מה ההבדל? אני חסרת הבנה, זה כאילו באופן אובייקטיבי.